אצלנו, מדליסט אולימפי הוא בדרך כלל גיבור לאומי, בטח בישראל שלא שפע את הצלחות המשחקים האולימפיים. במקרה של מיכאל קולגנוב ההפך הוא הנכון. 3 שנים אחרי הפרישה וההשפעה שלו על עתיד ענף הקייקים היא כמעט אפסית. דניאל רוט ניסתה להבין למה. המשחק הוא מאוד מסריח. יש פשוט אנשים ששולטים על האיגוד, שפעם היו מחזיקים טיפת המשות, אז עכשיו הם כאילו נקראים המומחים הכי גדולים בארץ, והם עושים פשוט מה שבא להם. למיכאל קולגנוב יש בטן מלאה. במשך שנים היה אחד מהספורטאים הבולטים של מדינת ישראל. ברזומה שלו אפשר למצוא 3 משחקים אולימפיים, וגם מדליית ארד היסטורית בענף הקייקים. זה קייקים בני 50, זה... כיום, למרות הניסיון העשיר שלו, לא מוצאים לו מקום באיגוד הקייקים. אני חושב שלא עשיתי מעט למדינת ישראל, וחבל לי מאוד שהאיגוד הקייקים רוצה להתנתק ממני, ורוצים להרוס את העבודה שלי, מה שאני יכול לעשות ומה שאני יודע, ואני חושב שאני לא יודע פחות מהאנשים האלה שעכשיו שולטים באיגוד. חבר'ה, לא להתווכח בבקשה. אתם נראים כמו איגוד הקייקים עכשיו. אחרי קריירה מוצלחת מאוד במועדון הפועל עמק הירדן, החליט קולגנוב לתלות את המשות לפני 3 שנים. באופן טבעי, הוא ניסה להיכנס למערכת המקצועית של המועדון, רק שלטענתו הוצאה לו משכורת מעליבה, וגם הגזענות שספג במשך השנים צפה מעל פני המים. אתם העולים חדשים, אתם לא גאים במדינת ישראל. אין לכם, אתם לא, הנשמה והלב לא פה. זה השנה הראשונה שלי בעמק הירדן. ככה הסבירו לי, כאילו, תשאיר את המשות, אתה גם ככה לא תצליח. קולגנוב עזב את עמק הירדן, המועדון החזק והמשפיע ביותר בארץ, ולמעשה חרץ את גורלו גם באיגוד הקייקים. כיום הוא מאמן בהפועל טבריה, שנחשבת לאופוזיציה, ולעניין יש השלכות. אמרו לי בשקט, נתנו לי להבין, אם עזבת את המועדון, אז אתה לא באיגוד. אפילו שאתה מדליסט אולימפי? כן. כנראה שכל החבר'ה שיושבים באיגוד הקייקים יודעים יותר ממני. מיכאל קולגנוב טוען בפה מלא, העסק רקוב. למאמנים אין כוח, החלטות מקצועיות מתבצעות בצורה שרירותית, וגם הניסיון לערב את ועדת הספורט של הכנסת לא צלח. הייתה לנו ועדה בתוך הכנסת, ושם החליטו שהאיגוד הקייקים צריך לארגן ישיבה עם הרכז מקצועי, ואנחנו צריכים ביחד לסגור את התוכנית. עד היום הזה לא קרה שום דבר. The bronze medalist representing Israel, Michael Kolganov. מיכאל קולגנוב היה חלק מדור הזהב של הקייקים בישראל, שבסידני ואתונה הגיע ל4 גמרים, יחד עם רועי ילין ולריסה פסחוביץ'. הסיכוי שגם בלונדון 2012 יהיה נציג לענף קלוש ביותר. אין פה היגיון באיגוד, אין פה היגיון. הם עכשיו, מה שהם מנסים, הם מנסים להרוג את הספורטאים הצעירים. יהיה לנו דור עתיד כאן בכלל בקייקים? במצב הזה לא יהיה. עם מצב כזה צריך לעשות משהו עממי. לקחת קייקים פלסטיקים מן הניילונים האלו, הרחבים, פשוט להזכיר. והנה התגובה של יושב ראש איגוד הקייקים. נראה כי המדליסט קולגנוב חווה קושי ותסכול שאינם קשורים בהיבטים המקצועיים של האיגוד, ולצערי מפנה אותם לאפיקים של סכסוך אישי, שרק מעיב על ההתקדמות הספורטיבית של כולנו. אותה הנהלת איגוד עליה מתלונן קולגנוב כי היא מפלה אותו בשל היותו עולה חדש, מינתה אותו למאמן נבחרת הנוער של ישראל. ענף הקייקים מעודד ספורטאים עולים מכל הארצות כחלק ממדיניות האיגוד. חבר הכנסת אלכס מילר, יושב ראש ועדת הספורט בכנסת, תגובתו: קראתי לצדדים המעורבים להגיע להבנות עד לסיומו של המשבר בעצמם. הצדדים לא השכילו לפעול לשיפור המצב הקיים, ועל כן אפעל בדרכים המקובלות לטיפול במשבר הזה.
ערב טוב, דניאל רוט. ערב טוב. אז שמענו את התגובות של שני הצדדים, של כל הצדדים פחות או יותר. לאן זה ילך עכשיו? לאן זה ילך עכשיו? אוקיי, אז כפי שראינו, באמת ועדת הכנסת מטילה את האחריות על איגוד הקייקים, אומרת להם, תפתרו את זה שם ביניכם. איגוד הקייקים אומר היום, תשמעי, העונה בעיצומה, העונה בשיאה, אנחנו באמצע העונה לא פותחים תוכניות אימוניים, לא מצרפים מאמנים חדשים, לא ניתן לפתרון כרגע, נסיים את העונה, נדבר, אולי. קלגנוב מבחינתו נשאר באותו מקום, הוא לא מעורב בתוך האיגוד, הוא בחוץ. השאלה מי המפסיד הגדול כאן? האיגוד שאין לו את קלגנוב, או קלגנוב שלא שותף עם האיגוד? יש לי הרגשה שהתשובה די ברורה. דניאל, תודה. תודה לך.